היי חברים, אז אתם לא מבינים למה אני כל כך מתרגשת. יודעים למה? בגלל שזה סרטון ראשון בערוץ שלי. ואני מקווה שתהנו ממנו. אז כן, אני מקווה שתהנו ממנו, ויאללה, בואו נתחיל. אז כמו שאתם רואים, יצאתי רגילה, וכן, אני רגילה. מי שלא מכיר זה המשחק עם הרוצח, כאילו עם האימפוסטר, יש אימפוסטר, יש שריף, והוא האימפוסטר. טוב, כן. אז כאילו, אני מההתחלה לא יודעת את זה, ואני לא יודעת מי האימפוסטר, מי הבלש, לא יודעת כלום, אם אני כמובן יוצאת רגילה. אז כרגע, פשוט בוא נמתין לאחרים, בינתיים בוא נצפה לאחרים כזה. אוקיי, הוא הרוצח פליז שלו. היא השריף. אם היא מחזיקה רובה, היא השריף. טוב, לא נורא. פעם הבאה הקבוצה שלנו תנצח. כרגע הרוצח, נקרא לזה מרדר, כי באנגלית זה מרדר. אז המרדר כאילו ניצח, אבל פעם הבאה אנחנו ננצח. טוב, יאללה. מחכים. אוקיי, תראו איזה ריקודים מגניבים אני יכולה לעשות. איזה באסה, לא יצאתי. אני בטוחה שאני אצא משהו. בואו נעשה קצת טרול. כשאנשים יבואו, פשוט יעשה כזה, אני אלחץ על הכפתור, וזהו. כן, אני אשב כאן. יו, הוא נפל. אוקיי, יאללה בוא. בוא נעשה לו טרול. מה? אבל שמחתי עליה. לא. טוב, יאללה, לא נורא. קוראים לו סמי. זה לא נראה כמו סמי. טים סמי אבל. טים סמי. רוצה לראות איזה ריקוד מגניב אני יודעת לעשות? רוצים שתשמעו את זה? כן, שנייה, פשוט תחכו לי. כן, למה לא שומעים כלום? אני צריכה לתקן את זה. טוב, אני אוסיף את השאיבה עריכה. ורציתי לשאול, בגלל שאני יוטיוברית כזאת מתחילה וזה, רציתי לשאול, מה אתם רוצים שאני אעלה? רובלוקס, מיינקראפט, אולי ציור? אני מציירת מאוד יפה, אז אולי ציור. וכן, פשוט, כן, תמליצו לי. אז כן. כן, ואני באמת מאוד מתרגשת. המרדרית ניצחה. כן, מרדר זה רוצח. פרארי, או ש... אני לא באמת מבינה זה החתול הזה. ממש חמוד. אוקיי, לא נורא. יאללה. מה זה? אוקיי, יאללה. בוא נשב. חברים, אני אתקן אתכם כשאני אצא מרדר. אוקיי, בינתיים בוא ניקח כזה מטבעות. עדיין לא יצאתי שום דבר, זה די מאכזב. פשוט, יש לי כאילו ריקודי מזל, יש לי את הריקוד הזה, יש לי את הריקוד הזה, יש לי את הריקוד כן, וזה מאוד מגניב. אוקיי, זה הרוצח. אוקיי. מה זה?
רגע, זה מה שאני חושב. יש! אז כן, מי שלא הבין, זה אומר שכאן יש מאחורי במקום סירחון, כי יש לי כזה מערבולות, וזה ממש יפה. זה אומר שאם אני ארצח מישהו, כאילו, כשאני... זה? כי אם אני אצא מרדר, אז כן. אז זה אומר שכאילו זה יעיף אותו נראה לי באוויר. הם רוקדים את הריקוד שאני יודעת לעשות. למה תמיד המרדרים מנצחים? אני רוצה גם להיות מרדר. טוב. הם גם עושים ריקוד מגניב. גם יש לי אותו, הנה. אוקיי, יאללה. די! טוב, כדי שיהיו לי ריקודי מזל, אז נראה לי אני אעשה איזה משהו. ואני כמובן אגלה... כן, זה מה שרציתי להראות לכם קצת. אבל לא נורא. אני חושדת בו. כמובן אני חושדת. הפעם אני לא מסתכנת. אוקיי? בואו נוציא את הראש מהכיור. סקיבידי. זה סקיבידי כיור. אוקיי, ראיתם את זה? זה הייתה חרב, כן, יש סוגים מוזרים של חרבות, וכן, הוא לקח לי חצי מהכסף, תחזיר אותו. מזל טוב. אוקיי, יאללה, בוא נצפה בו. הוא לא המרדר, כי אני ראיתי עכשיו מי המרדר. זה המרדר, ראיתם את הסכין המוזרה שלו? זה איזה מלך בשחמט? מה זה? זה משהו בשחמט. אז לא! היא הייתה השריף. טוב, אני מקווה שיקחו את הרובה שלה, ואז ככה יהרגו את המרדר. ומה זה עצוב שלא יצאתי? כן, מאוד עצוב. לא, המרדר ניצח. טוב, אני אצא מרדר. אתם מוכנים? בעוד 3. לא, כן. החתול זה ממש גרוע, תאמינו לי. כי כאילו זה נלחמים בחתול וזה אפילו לא משחק. רגע, אני אצא. עוד 3, 2, 1. פיו. אופס. אוי לא. אופסי. טוב, יאללה, בוא נתחיל משחק. אני חושדת בו. וואלה, הוא נראה סליחה. סתם אמרתי בצחוק. יאללה, אתה... בוא נעשה להם... לא משנה. רציתי לעשות להם טריק ולעשות כאילו אני מרדר, אבל עכשיו אני יודעת מי זה המרדר ונראה לי כולם יודעים. אוקיי, זה היה די עלוב. יאללה, קופצים. לא. יאללה. You serious right now? זאתי! לא, היא הרגה אותי. וואלה, ריקוד מגניב, יש לי אותו, אבל לא בא לי את ה... יש! הקבוצה שלנו ניצחה! מה? הלו?
אמ, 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 לא יודעת מה זה. אוקיי, יאללה, בוא נעמוד להם על הראש. יאללה. חברים, אני לא הולכת להפסיק עד שאני אצא מרדר. חברים, אני הולכת להחזיק את הדבר הזה עד שאני אצא מרדר. לא אכפת לי מה יקרה. אני אחזיק את הדבר. ג'י ג'י. כן, מי שלא יודע, באנגלית ג'י ג'י זה ניצחון כזה. זה כזה ניצחנו, כזה ג'י ג'י בצ'אט. כמו W, רק ג'י ג'י. ניסיתי! לפחות ניסיתי. טוב, אז כרגע... אני צריכה להחזיק. אוקיי, יפה. אף אחד כאילו... אוקיי, יאללה. מה? טוב, לא יצאנו זה, ואני מקווה שזה לא יותר מדי זמן צריך... ניצחנו! אוקיי, ג'י ג'י, עד שאני יוצאת. אוקיי, יאללה, ג'י ג'י, ג'י ג'י, ג'י ג'י, גייז, ג'י ג'י. מי שכאן יצא מרדר? אוקיי, גם לי יש את זה. תראו, יש לי את כזה של מיסטר ביסט. כן, ששכחתי להחזיק את זה. ג'י ג'י, מה? איזה מוזרים אתם. אוקיי, יאללה. אוקיי, זה מפה שאני אוהבת, כי יש כאן את הלוקר. כן, אפשר להיכנס לארונות ודברים, גם לארון הזה, אבל זה מוביל לשיחים. כן, אני לא ענייה, פשוט זה מוביל לשיחים. ואפשר ככה להשקיף על אנשים. וכן, זה מאוד... שיט, רואים אותי. אז כן, זה מאוד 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 מגניב. וגם כאילו הרבה אנשים מכירים את הטריק הזה. אז כן, קצת מוזר, אבל לא נורא. יאללה. אוי לא, ראיתי חרב? זאתי. היא נראית לי חשוד. את נראית לי חשוד. את נראית לי חשוד. את נראית לי חשוד. אוקיי, יאללה, לא נורא. לא יודעת מי זה, יוש, התחיל לרצוח. אוקיי. אוקיי, מאיפה לא שזה הוא? אוקיי, כן, עכשיו אני גם יודעת שזה הוא. תרגי אותו! יש! ג'י ג'י! ג'י ג'י, ג'י ג'י. ג'י ג'י בצ'אט, חברים, W חברים, יאללה. אוקיי, יאללה. נכנסים! אוקיי, אני אצא עכשיו. כי אני יודעת שאני אצא. אוקיי, ברור. לא שמעתי. 3, 2, 1. 3, 2, 1, ו... You serious right now, bro? טוב, חברים. זה היה כל היום. חברים, אני ממש עצובה עכשיו, כי לא יצאתי מרדר, ולא יצאתי שרי, ולא יצאתי כלום. אבל אני אעלה לכם סרטון אחר, כאילו בפעם הבאה. ביי!